שלום, זהו סרטון הדרכה להעלאת חידה לאפליקציית סרוק. לטובת כניסה למערכת ניכנס לאתר srokapp.com ונקליק על כניסה לבעלי עסקים. נזין את שם המשתמש והסיסמה, ניתן לסמן זכור אותי לטובת כניסה מהירה יותר בעתיד. לאחר כניסה לפאנל המידע, נקליק על הקישור חידות בתפריט מימין. כאן נוכל לראות את כל החידות החדשות והישנות. על מנת ליצור חידה חדשה, נקליק על הכפתור חידה חדשה. בעמוד זה נזין את הפרמטרים הנחוצים לחידה שלנו. נבחר קטגוריה, לדוגמה אופנת נשים, כמו כן ניתן להעלות קובץ, יש לשים לב שיש זכויות לשימוש יוצרים בתמונה, וכמו כן גם למשקל התמונה. בשדה תיאור נכתוב את החידה עצמה. כמו כן נוסיף סייגים, כגון הגבלת מספר פריטים, וללא כפל מבצעים. לאחר מכן נבחר בתאריך ושעת התחלה. נקבע את זמן עליית החידה לאפליקציה. בהקלקה על סמל השעון נוכל גם לקבוע את השעה המדויקת. בשעת הסיום נקבע את זמן הסרת החידה מהאפליקציה. לאחר מועד זה החידה לא תוצג. בשדה קוד הפתרון נזין את הברקוד. הברקוד הוא התשובה לחידה. נזין אותו פעמיים על מנת לוודא שאין טעויות. מספר הניסיונות זה מספר הניסיונות שאנו נותנים לכל אדם לנסות ולפתור את החידה. לצורך העניין 3. נלחץ שמירה. לאחר שלחצנו שמירה, יופיע שדה חדש לתיאור החידה. המקומות. נלחץ להוסיף. אינדקס, נרשום את מספר המקום. לדוגמה 1 יסמן מקום ראשון. כותרת, עם מהי ההטבה. לדוגמה, שרי קרדיגן. בתיאור, נרחיב על המתנה עצמה, שרי קרדיגן עם כפתורים כחולים. גם כאן ניתן להעלות תמונה, לא חובה אך רצוי, וגם פה יש לשים לב לזכויות היוצרים. מספר הזוכים זה כמה אנשים יזכו בפרס. 10, נלחץ שמירה. נוסיף את המקום השני. שוב, באינדקס נרשום מקום שני, בכותרת את ההטבה, לדוגמה 20% הנחה, ניתן להוסיף תמונה, לכתוב את מספר הזוכים, לדוגמה 40, יש לשים לב שזה תואם את התיאור של החידה, נוסיף גם פה תיאור, לדוגמה 20% הנחה ברשת סרוק. נלחץ שמירה. לאחר שסיימנו לערוך את החידה, ניתן לחזור לקישור חידות. כאן נוכל לראות את כל החידות, נוכל לערוך את החידה וכמו כן לשלוח אותה לאישור. לאחר שהחידה נשלחת לאישור, היא תיצבע בצבע ורוד. חידה שמאושרת תיצבע בכחול. לשאלות נוספות ניתן לגשת למייל שלנו. תודה רבה.